שלום לכולם, אנחנו נמצאים במקלט הממוגן, צריך להגיד גם המעוברר, בקומה -4 דיזו סנטר. ומה שאנחנו עושים פה בעצם, אנחנו מתחילים לבנות מרחב שהייה מוגן ללילה, מרחב שיכול לאחל מאות משפחות, כמו שאתם רואים, שטח ענק, שרוצות להעביר פה את הלילה, את כל הלילה, משעה 6 בערב ועד 9 בבוקר, אפשר לישון פה כל הלילה. אני רוצה לקחת לכם לסיור קצר, להראות לכם מה אנחנו עושים. אז הדבר הראשון, הצבא צודק לבטו, יש פה מה לנשנש. אבל כל מי שרוצה לישון, בין אם את המשפחה שזזה עם הילדים כל הלילה ממקום למקום, למקלטים ורצים וחזרה, בין אם אתם בודדים ולא רוצים להיות לבד, אז אנחנו מקימים אותו כרגע. הנה מרכז החלוקה שלנו, יש לנו מזרונים, יש לנו אוהלים, אתם מוזמנים גם להביא את זה מהבית, אוהלים כמובן של פרטיות, ומזרונים שאגב לא יקרה. שלום. טוב, אני ממשיך. כאן אנחנו בונים את פינת האכלה שלנו, האוכל. אנחנו מביאים שולחנות וכיסאות ופח, זה הכי חשוב במקרה הזה, ואפילו כבר שלט שאומר תשמרו על המקום נקי. אני ממשיך ברשותכם. כאן נבנית לנו פינת הילדים, כאן יהיו פה משחקים ושעשועים בזמן שהם נמצאים, זה המקום. אולי הדבר הכי חשוב וכולכם תשאלו, זה הדבר הזה. הווי-פיי פה עובד ויש פה תקשורת גבוהה כל הזמן, וגם התחלה של פינת חוסן שבו נשמח עם פסיכולוגים ואנשי חברה יבואו ויסייעו לנו לאנשים שצריכים עזרה ותמיכה. ובכלל אני מזמין אתכם גם לבוא לפה, מי שיכול לתרום ציוד, זה המקום. מי שרוצה לבוא לעזור לסייע בניהול של המקום, גם כמובן מוזמן. ויותר מזה, כל עירייה שיש לה מרחב מוגן, מרחב עם אישור פיקוד העורף, אנחנו נשמח לבוא ולבנות בשבילכם. יש לנו מספיק ציוד, יש לנו מספיק כוח אדם, נשמח לבנות לכם מקום לקהילה, להעביר את הלילה, לתת קצת מזור לנפש. אנחנו מחכים לכם.